Assalamu alaikum and shalom from Haifa. Today I'm visiting the Ahmadiyya community, a small Muslim community in Israel. Israel is the only country in the Middle East where the Ahmadi branch of Islam can be practiced openly. And their leader here in Israel strongly believes in promoting peace between Jews and Muslims. But in the Middle East, where radicalism poses a threat to both Israelis and Arabs, is that possible? I'm here outside the mosque to ask the Emir all the questions that we want to know. כמובן כמו כל מסגרת מוסלמי, יש תפילות חמש פעמים ביום. בבוקר אנחנו לא משתמשים עם רמקולים לשמור על השקט של שלוותם של הלא מוסלמים בשכונה, במזור. בכיפור גם לא משתמשים בכלל בטלפון. אז אפשר, לא היה בזמן הנביא. תודה רבה שאתה מארח אותי כאן. אין בעד מה. אמיר מוחמד שריף, רציתי לשאול אותך, אתה יכול להגיד לנו קצת על ה... על הקהילה שלכם כאן בחיפה, בישראל? קהילה מאוד יפה, קבוצת משוגעים שרוצים לעשות מהפכה בעולם, מהפכת שלום ואהבה לכל הבריות. אפשר להשיג דו-קיום? זה היה דרך אגב, 1400 שנה חיו שני עמים באהבה, בהרמוניה, לא בשכונה אחת, לא בכפר, לא בעיר, לא במדינה, אלא ברחוב אחד, בכביש אחד, בסמטאות, בתים משותפים. צריך קדושת האדם עולה על כל דבר אחר. מלחמה זה בין ישות, בין מדינות, לא כל אחד מתחשק לקחת סכין, לקחת ירובה ולהתחיל לראות באנשים. זה לא מהאסלאם. הבנתי, אז כי אתה יודע, כל כך הרבה מנהיגים מנסים לפתור את הסכסוך הזה, קוראים לזה הסכסוך שאי אפשר לפתור אותו. אם מי שלא רוצה לפתור, אז הוא לא יפתור, אבל מי שמאמין שאפשר לפתור, אז כן, הוא ימצא את הדרכים לפתור. אתה כמנהיג רוחני, אחמדי מוסלמי, אתה מגנה דברים שאתה רואה, פיגועים. בקור רם. עכשיו שאני נכנסתי למסגד, אני מוריד נעליים. אפילו שאני לא מוסלמי, אני מוריד נעליים. אבל אני שולח הרבה הודעות שרואים אנשים שתקועים ממסגד, שמכניסים נשק למסגד. מה אתה חושב? הנביא מוחמד עליו השחר בפני. ג'ניבו, חרבות למסגדים ולבוא עם חרב למסגד, אסור להוציא את זה. אז זה החינוך של האסלאם. ומן דחלהו כאן אמינה, כתוב פה, כל מי שנכנס למסגד הוא בביטחון, בשלום, באהבה. בני ישראל מהווים דוגמה למופת תפילה שלנו שאנחנו במסגד. אלוהים תברך אותנו. כמו שאלו שברכת אותם בעבר, סירת אלדינה אנעמת עליהם בעבר. מי אלו שאלוהים ברך אותם? חוזרים לקוראן, נראה שזה בני ישראל ונביאי בני ישראל ואבות בני ישראל. אברהם אבינו ואת יעקב ויצחק ואת יחזקאל וכל הנביאים, ומשה רבנו כמובן, שונאת יהודים. זה אסור, הוא בריאת אללה. זה אם אתה, כולם תמונות של אלוהים. אם אתה אומר, תמונה הזאת מכוערת, אתה לא פוגע בתמונה, אתה פוגע במי שייצר אותה. וכך בני האדם. אתה לא שאלו אותך באיזו בית אתה רוצה להיוולד ולא שאלו אותי. יכול להיות שאני הייתי נולד אצל אמא יהודיה ואתה אצל אמא מוסלמית או ערבייה או אנגליה. לא נשאלנו. מספיק עם הגזענות. העולם נהפך לכפר קטן. אהבה לכולם ואין שנאה לאיש. אני אוהב את בני האדם כאהבת אם, רחומה, את ילדיה אפילו יותר. זה לא סיסמאות. כי גם הרי הקוראן הוא לא שולל את הקיום של העם היהודי כאן ב... דרך אגב, לא, הקוראן הוא שחזה על בואם של בני ישראל לארץ ישראל. אתה מוסלמי, חי כאן בארץ ישראל. איך זה מרגיש להיות מוסלמי? יש לנו חופש פולחן במלא, לא רק לאחמדים. לכל מוסלמי ולכל נוצרי. יש קצת משוגעים פה ושם, אבל בגדול, כי מדינה נותנת חופש פולחן בגדול. פה במדינת ישראל שאומרים שיש כל כך הרבה דברים רעים, אבל 21% מהאוכלוסייה הם ערבים, הרוב בכלל מוסלמים. אז אני חושב שזה יפה שיש הרמוניה, שאנחנו, למרות שיש בעיות, בכל מדינה יש בעיות, אבל אנחנו ממשיכים לבנות את העתיד שלנו ביחד, זה מה שחשוב.
זה מה שצריך להיות הבן אדם נאמן למדינה שהוא חי בה. נשק הכי חזק שיש לנו, יהודי, מוסלם, נוצרים, לא משנה מה אתה מאמין, אהבה. תביא עוד צינה, עוד מלחמה. אהבה, אף אחד לא יכול לעמוד זה.